חבר הכנסת לשעבר, משה פייגלין, שלום וברכה. שלום, שלום. כפורש ליכוד בעצמך, אתמול שמענו שגם גדעון סער פרש, אתה הופתעת מהידיעה הזאת? האמת היא שזה היה די משעשע, אני חייב לומר, אני שועשעתי. כי? כי הבוקר ככה, באבונותיי במהלך התפילה, נזכרתי בשיר שהכרתי עוד כילד, יום ראשון תפוחי אדמה, כן. בצבא הגישו לנו את אותם תפוחי אדמה כל השבוע בכל מיני וריאציות. אז זה מה שזה, זה אותם תפוחי אדמה, מסתדרות אחרת, כל פעם בצורה אחרת בתוך המערכת הפוליטית, אבל בסופו של דבר, התפריט אותו תפריט, וגם רוב המרכיבים שלו הם בדרך כלל אותם מרכיבים. אז רגע, אנחנו ממש בצעדי ענק לבחירות. אתה כן. לא רואה את גדעון סער, את בנט, את נתניהו כשותפים אפשריים, אם אתה רץ שוב עכשיו? אני עוד לא יודע אם אני רץ. אני מחכה שבאמת העסק הזה יוכרע, כי בישראל אין דבר כזה שאין דבר כזה, ובעיקר במערכת הפוליטית המוטרפת שלנו. כשזה יוכרע, אני כמובן אקבל סופית את החלטה אם זהות רצה או לא. אבל כללית, מה שאני מנסה לומר הוא ש... אתה מזהה שם איזושהי בשורה, אתה יודע להגיד לי בדיוק מה ההבדל בין נתניהו לסער, לבנט, ליריב לוין, זה אוקיי. כולם כבודם במקומו מונח. כן. אבל אין כאן איזושהי בשורה או איזשהו משהו אמיתי שמבדל בין אחד לשני. ובכל זאת, הרי אנחנו יודעים שבניסיון הקודם שלך, למרות שהיו סקרים מחמיאים, זה לא התפרש בסוף בידי מציאות. נכון. שאלה אם אולי שווה בכל זאת לשקול עליהם, אולי להרבה רצה משותפת עם בנט או עם סער או... Yeah. כל החשבונות הטכניים, מה יהיה דרך להיכנס, בוא נאמר ככה, אני לא הולך לכרות את העצים לפני שהחלטתי אם אני נכנס ליער. שאני החליט אם נכון בכלל בשבילי ובשביל מפלגת זהות להיכנס ליער, אני אתחיל לבחון באיזו תצורה. והשאלה, בוא נאמר ככה, שבעיניי המשמעותית ביותר, האם בתוך התפריט תפוחי אדמה הזה, כן, כל הייחודי של זהות יכול לבוא בסופו של דבר מדי ביטוי. כרגע אני רואה תזמורת של סירים ומחבטות שמקישים בכל הכוח, או פחים של, או מחצים של פחי אשפה כאלה מפח, כן? כן. בכל הכוח. האם הניגון המיוחד, הבאמת בשורה, הבאמת... תוכן, באמת מצע מפואר, כיוון, חזון, תגדיר את זה איך שתרצה, תוכן, כן, יכול באמת לבוא לידי ביטוי בסיטואציה הזאת, זאת השאלה. אם אני החליט שכן, אני כמובן צריך לבחור באיזה תצורה לעשות את זה. כן, הרבה רואים גם את הקורונה כהזדמנות בבחירות האלה, אנחנו רואים שלמשל בנט נורא מרוויח מהעניין הזה של הייצוג הזה, אתה חושב שגם אותך לאחרונה אנחנו שומעים מדבר הרבה בנושא הקורונה, לא תמיד גם עמדות הכי פופולריות. אתה חושב שזה גם, אתה רואה את זה כהזדמנות? תראה, בנט לא מרוויח מהקורונה, והוא אומר דברים חמורים מאוד לגבי הקורונה, הוא רק מעצים את הקטסטרופה שמדיניות הממשלה נוקטת בה, אם תרצה אני אפרט. בנט לא אומר שום דבר ספציפי לגבי הקורונה, אין לו מה לומר לגבי הקורונה, הוא מסתמך על יועצים גרועים מאוד, ומהדהד אסטרטגיה שהיא אסון. חשוב מאוד להסביר. הבדיקות והבידודים שבאים בעקבותיהם, הם לא מובילים כמעט לשום דבר, אבל עלו למשק הישראלי עד עכשיו הרבה למעלה מ-20 מיליארד שקל, והם יעלו עוד הרבה יותר מזה. זאת אומרת שכבר יכולנו לבנות 10 בתי חולים חדשים מהניילונים, במה שזרקנו על המהלך הזה של הבדיקות, שהוא לחלוטין חסר משמעות, אני לא אומר את זה בשמי, אני אומר את זה בשם המומחים הגדולים ביותר בעולם. אז ולבנט יש יד בדבר הזה, כי הוא דחף לזה עוד יותר ממה שהממשלה עשתה. כלומר, הוא לא הרוויח מן הקורונה, הוא אסף מהרצפה את שונאי נתניהו. כשהוא הופיע כמי שיש לו איזשהו פתרון כביכול אחר, אבל כאמור לא היה לו שום פתרון אחר, הוא רק העצים את האסטרטגיה הקיימת. אז זה לגבי האם הוא הרוויח מהקורונה? לא, הוא הרוויח משנאת נתניהו. עכשיו ירוויח, עכשיו הוא יצטרך כנראה להתחלק ברווח הזה של שונאי נתניהו, עם
גדעון סער, ואחרים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על פוליטיקה שהיא הרבה הרבה יותר נמוכה מגובה הדשא, של כמה אתה שונא את נתניהו. מדד שנאת נתניהו הוא זה שבעצם מייצר עכשיו את כל התוכן של הפוליטיקה. זה כל כך עלוב וכל כך גרוע. אני גם כן מדבר, כמו שאתה מציינת, על הנושא הזה, בלי שום קשר לשאלה אם אני ארוץ או לא ארוץ. הנושא הזה, כן, אני חושב שמתחולל לא רק בישראל, אלא בעולם כולו, מצעד האיוולת האזרחי הגדול ביותר בתולדות האנושות, בתולדות ההיסטוריה האנושית. אני לא יכול לחשוב, ואני אגיד לך למה אני אומר את זה בביטחון שכזה, ואגב, התחלתי לשמוע היסטוריונים נוספים אומרים דברים דומים. ישנו הספר המפורסם של ההיסטוריונית, נפטרה לא מזמן, ברברה טוכמן. אני זוכר שעוד כנער קראתי אותו, ואחר כך קראתי אותו עוד כמה פעמים, באמת ספר לפנתיאון, כמו שאומרים, נקרא מצעד האיוולת. והיא הביאה שם בספר הזה שישה או שבעה דוגמאות לממשלות שהובילו את עמיהן לסף קריסה או קריסה של ממש או תבוסות גדולות, כלומר פעלו בניגוד לאינטרס הקיומי של העמים, ומנסה לנתח מה גורם לעם לצעוד מצעד איוולת. רוב הדוגמאות שלה, אם אני זוכר נכון, היו דוגמאות מתחומים צבאיים. מצעד איוולת שכזה שמוביל את העולם כולו לראות לעצמו בבטן, בניגוד לכל היגיון רפואי, ובוודאי שבניגוד לכל היגיון כלכלי, חברתי, חירותי, חינוכי, אנחנו מדברים פה על עולם שלם, על כלכלות שנהרסו, על נזקים בריאותיים. עזוב כרגע את הקורונה, סגר הורג מבחינת שנות חיים, פי שבע יותר מהקורונה. אפילו אם הוא כן היה התשובה, והוא לא התשובה, אבל גם אם הוא היה התשובה, הוא הורג פי שבע יותר מהקורונה. אז מה הפתרון בעצם שאתה מציע? שהרבה מדינות לא הולכות? באמת, אנחנו, וישראל היא מהמובילות בתוך מצעד היבלת הזה. הפתרון, שהוא לא הפתרון שאני מציע, אלא הפתרון שמציעים המומחים האמיתיים, וזה לא דבר של מה בכלל. מה זה אומר מומחים אמיתיים? יש כל כך הרבה מומחים. בדיוק, בדיוק. אז אני אסביר רגע את מה שאמרתי עכשיו, כי זה דורש הסבר. כשאתה בודק מי הם הגורמים המקצועיים שמייעצים לראש הממשלה, שמייעצים לבנט בקבינט הקורונה האזרחי שהוא הקים, שמתראיינים בחדשות ואומרים, וכל זאת מייעצים לעשות עוד סגרים ועוד, אתה רואה שרובם המוחלט לא מומחים בכלל לנושא. חלקם אפילו לא אנשי רפואה. אנשי מתמטיקה, אנשי פיזיקה, אנשי מחשבת ישראל, ראיתי איזשהו פרופסור שמייעץ בנושא הזה. לא חוקרי מגפות שזה כל עיסוקם. לא אפידמיולוגים, לא מנהלי מחלקות קורונה. אוקיי, אז מי אתה רואה כמודל? אז קבוצה מאוד מאוד משמעותית, כמו למשל פרופסור אודי קמרון, שהוא מנהל מחלקת הקורונה באוניברסיטת תל אביב, ופרופסורים נוספים מן הסוג הזה, חוקרי מגפות שזה כל מה שהם יודעים לעשות, חוקרי מגפות, אנשים שעוקבים אחרי התפתחויות ואופן הפיתוח של חיסונים וכדומה, פיתחה מודל, וזה לא לבד, הם חלק מהקבוצה הגדולה ביותר של רופאים ומומחים בכל רחבי העולם, שחתמו על איזושהי עצומה, יש קרוב ל-50,000 חותמים עליו, של אנשי מקצוע שחתמו על הדבר הזה. והם כבר במרץ באו ואמרו את וירוס הקורונה, ובכלל, וירוס שמועבר באוויר, ולא מועבר כמו אני יודע מה, מחלות שעוברות במגע, איידס וכדומה. אלא וירוס שמועבר באוויר, אתה לא עוצר על ידי הדבר הזה. זה בדיחה, פשוט בדיחה. זה כמו לנסות למנוע מענן אבק לבוא, לעצור את הגז, אתה לא יכול. הדבר האחיד שאתה יכול לעשות, הוא לעכב אותו, להגן על אוכלוסיות מסוימות, עד שהמגפה עצמה תתפוגג. וקיבלנו מתנה גדולה מהקדוש ברוך הוא יחד עם הקורונה הזה. קיבלנו נגיף שבאמת פוגע רק באחוזים קטנים מהאוכלוסייה באופן ספציפי. הוא פוגע בקשישים, הגיל הממוצע של הנפטרים מקורונה בישראל הוא 80, וכך גם ביתר מדינות העולם, סדר גודל של גיל 80, ומחלות רקע מסוימות. זאת אומרת, יש לך 10, 15, 20% מהאוכלוסייה לכל היותר שנמצאים בסיכון, שנגיד
ממשי. ממשי באמת זה רק באמת הגילאים הגבוהים. אבל נגיד 20%. נגיד שאנחנו שמים את הקו מגיל 65 ומעלה. את כל השאר אתה יכול לשחרר. וגם אם יהיו מהם מי שידבקו, הם כמעט שלא ירגישו את זה. למעט יוצאים מן הכלל. רגע, אתה כאילו מציע את פשיטת החיסון עדר? אני מציע להגיע, אני לא מציע, עוד פעם זה הם מציעים, אני רק אימצתי את הגישה שלהם. אני שואל, אתה תומך בגישה של חיסון עדר? מה שמדובר כאן, לא. אתה לא לוקח אף אחד ואתה מדביק אותו בכוונה. אף אחד לא לקח את צעירי בני ברק והדביק אותם בכוונה. אבל משום שהם לא הקשיבו להנחיות, ומשום שהם שלחו את הילדים שלהם ללמוד, לתלמודי התורה, אז כן, נוצרה שם הדבקה שהם בכלל לא חשו בה. אבל הם פיתחו את אותה, מה שאתה קורא... מה זאת אומרת לא חשו בה? זה האוכלוסייה עם הכי הרבה הדבקות? לא, הכי פחות. היום המקום הבטוח ביותר במדינה הוא בני ברק. איך זה יכול להיות בעצם? אני נדהם שאחרי שאני צורק מכל כך הרבה רעיונות, עדיין לא יודעים את זה. כן, מה שקורה הוא שהאוכלוסייה הצעירה שם, כנראה, סדר גודל של 20% לפחות, כן? וכשמגיעים ל-20% מאוכלוסייה הצעירה, או הדי צעירה שנדבקת, כמעט שלא חשה בזה, כמו שאנחנו נדבקים בהרבה מאוד מחלות אחרות, אגב, שמסתובבות, ואנחנו לא חשים בזה, מפתחים חיסון טבעי, והחיסון הטבעי הזה מגן לא רק עלינו, אלא גם על הזקנים והחולים והמסוכנים שמאחורינו. אנחנו מהווים מעין מחסום אנושי בפני הקורונה. למחלה אין מה לחפש אצל הזקנים בבני ברק, כי יש הרבה צעירים מסביבם שעומדים חוצץ בין הנגיף לבין הזקן. אבל אם אתה מבודד את האוכלוסייה, הזקנה, בסופו של דבר, ונניח, ואתה מוציא את זה. בסופו של דבר, האוכלוסייה מבוגרת תישאר בסיכון, לא לכמה חודשים, זה יכול להגיע גם לשנים שאנחנו נצטרך לבודד אותם. מה שקורה, לא. בדיוק להפך. ולכן נדרש את המומחיות. כן? מה שקורה זה בדיוק להפך. כשאתה עושה סגר, נניח, כן, ראשון, שני, שלישי, אתה לא הורג את הנגיף. אתה סוגר עליו את הדלת והוא מחכה בחוץ. פתחת את הדלת, יצאת, ואז אתה נתפס. עכשיו, מה קורה לזקן המסכן שנמצא בבידוד? פעם שנייה, פעם ראשונה, פעם שלישית. בסוף הוא מתגעגע לנכדים שלו, הוא לא יכול יותר להיות בבידוד. כולנו רואים את זה. כולנו רואים את זה במשפחות שלנו, נכון? והוא יוצא החוצה. ובגלל שעשית סגרים, המחלה לא התפוגגה באופן טבעי כפי שצריכה להתפוגג, אלא עדיין ממתינה לו בחוץ, ועד הזקנים מתים יותר. עכשיו, תשמע, זה לא רק בני ברק. נו, אז אנחנו שמישארים בסיכון גם אחרי שזה. בוא ניתן שתי מדינות באירופה, אותה יבשת, אותו סוג אוכלוסייה, אחת שעשתה סגרים על גבי סגרים, מדבר איתך על בלגיה, היא נמצאת בראש רשימת הנפגעים. שנייה שלא עשתה שום סגרים, כל הזמן מדברים עליה כאילו מי יודע מה קרה בה, מדבר איתך על שוודיה. שוודיה נמצאת במקום ה-20 או משהו כזה. כן, אבל... שוודיה מבחינה אמיתית, כשאתה עושה שקלול אמיתי, של כמות הזקנים בלעומת הזקנים אצלנו וגודל האוכלוסייה, בדיוק במצב של ישראל, בלי שום סגר, כמעט בלי שנקטה בשום אמצעי, בטח שום דבר שמתקרב לאמצעים, הלימודים המשיכו כרגיל, הכל, הכלכלה לא נחרבה. נכון, אבל עדיין, גם האפידמיולוג הראשי של שוודיה, זה שניהל את כל המשבר שם, הוא לא מאמין בחסינות עדר, הוא אומר שזה דבר בלתי מוסרי ושצריך למנוע אותו. זה שהוא פועל איך שהוא פועל, הוא עדיין יש להפריד בין האופציה לחסינות עדר לבין האופציה של אי מניעת סגרים. בוא לא נתפס לסמנטיקה. זה לא סמנטיקה, זה מי שמנהל את המשבר. וזה בלי אפילו להכניס למשל מדינה כמו אוסטרליה, שהיא כבר 40 יום בלי הדבקה אחת, והיא הייתה עם 114 יום סגר. אז בוא נדבר על אוסטרליה. בוא נדבר על אוסטרליה. מדינת ויקטוריה באוסטרליה, כן, איפה שמלבורן, שרוב המשפחה שלי עדיין גרה שם, כן, ומלבורן נכנסו לסגר של 5 חודשים. 5 חודשים סגר מטורף במלבורן. דיקטטורי, מי שכתב בפייסבוק שלו משהו נגד, הוזמן לחקירת משטרה במלבורן, כן? איבדו לחלוטין את חירויות האדם, חירויות האזרח שלהם. מצפונית להם נמצאת הבירה, למלבורן נמצאת המדינה New South Wales, כן? זאת המדינה הצפונית, ושם נמצאת הבירה קנברה. ושם לא היה שום סגר. אחרי 5 חודשים יצאו ב... יצאו מהסגר בויקטוריה, ומה ההבדל בין ויקטוריה לניו סאוס ווילס? אין הבדל. עכשיו, כשאתה אומר, חסינות עדר, אף אחד לא מדבר על להכריח אף אחד בשום דבר. אם הזקן שהגישה שאני מדבר עליה תיתן לו הרבה יותר הגנה, לא ירצה לקחת את ההגנה הזאת,
זכותו, אם הצעיר שהגישה שלך שאני מדבר עליה, גישת היגיון בריא של אותם מדענים, החליט שהוא כן רוצה ללכת עם מסכה בכל מקום ולהתחסן. אבל אתה יוצא פה מציאות כאוטית. איפה? אני יוצא מציאות. כן, אם זה לא ברור איך זה עובד, אם כולם עושים איך שבא להם בלי להגדיר. אני אסביר לך בדיוק מה התוכנית אומרת, כי לא דיברתי על זה, אז אתה לא יכול להגיד שאני יוצא מציאות כאוטית, אם עוד לא הסברתי אותה, אבל המצב היום הוא המצב הכאוטי. המצב היום הוא מצב מטורף לחלוטין. המצב היום הוא מצב שכבר תלמידים איבדו שנת לימודים שלמה, שמשפחות איבדו את מטה לחמם, שמשפחות מתפרקות. לא אמרנו שבהכרח המתווה הנוכחי הוא טוב. השאלה היא מה אתה מציע. לדיכאון, שהכלכלה נחרבה כמעט לחלוטין. היום המצב הוא כאוטי. אבל מה אתה מציע? שוב, זה לא אני, זה... הבנתי. זה מודל היגיון בריא. מה שהם אמרו כבר ממרץ, הוא שמה שצריך לעשות דבר כזה, את האוכלוסייה שבסכנה באמת, אותם אנשים מבוגרים ושבמחלות רקע קשות, לתת להם מה שנקרא חליפת הגנה אמיתית. מה זה אומר? זה אומר למשל שאדם אדם בגיל הזה יכול את המארגן לו מרכולים עם שעות נפרדות, אירועי תרבות עם שעות נפרדות רק לגילאים הללו. אתה בעצם נותן חליפת הגנה על פי גיל ולא על פי מפתח טריטוריאלי. שעות נפרדות בדואר, אתה מאפשר לו לחיות את חייו בצורה סטרילית מן האוכלוסיות אחרות, מבודד אותו באמת ומגן עליו באמת בצורה הרבה הרבה יותר טובה ממה שאתה עושה היום. את כל השאר אתה משחרר. אתה משחרר, אין לך לא סגר ולא מסכות. יש לך המלצות, כמו שעשו בשוודיה. אתה רוצה להגן עליך יותר? כי למרות שאתה רק בין 40, אתה בכל זאת לא רוצה להיות מאלה שבלי שתכמנת חטפו את זה, אז בבקשה, תלך עם מסכה, שמור על זאת זכותך, המלאה. דרך אגב, גם בשוודיה יש ריחוק חברתי, וגם זה יש הגבלת התקהלויות. המלצות יש. זה לא רק המלצות. עכשיו, מה שקורה בפועל הוא, בשוודיה, וגם בבני ברק, אוקיי, ובעוד מקומות, הוא שאנשים צעירים שיודעים שזה באמת לא נוגע אליהם. הסיכוי של בחור בן 18, אוקיי, להיפגע מקורונה, הוא פחות מאשר להיפגע בתאונת דרכים כשהוא חוצה את הכביש. זה בערך כמו פגיעת ברק. על זה אנחנו מדברים. על זה העמדנו את כל העולם על הראש. שנבין, הרבה פחות מאשר להיפגע משפעת רגילה אם אתה בגילאים הללו. אז הגילאים הללו יחיו את חייהם, יפתחו עומק חיסוני, ואתה צריך... מקדם ההדבקה הרבה יותר גבוה של הקורונה מהשפעת. אתה צריך להגיע למצב שבו 20% בלבד מהאוכלוסייה נדבקו ופיתחו חיסון טבעי, אוקיי? כדי שהמגפה תיעלם ותעזוב את כל המדינה. 20%? כן. הפוך, צריך שיהיה יותר אנשים שהם... אז זהו, שאתה צריך להיות, כמו שהסברתי בהתחלה, מומחה לעניין. 20% ידבקו בבני ברק, ותאמין לי, אומר לי אחד הפרופסורים, אני שוקל ברצינות, לא בבטיחה, אומר לי אחד הפרופסורים, ממש לא אדם דתי, אני שוקל לקחת את אמא שלי, ולשים אותה עכשיו בבני ברק. אז אם זה כזה עמדה של המומחים, איך זה שלא, אפילו לא בנט, מיישם את ההמלצות שאתה אומר, ואיך אתה מתכוון גם להביא את זה ליישום? ברוך אתה, אדוני. זאת אומרת, אפילו לא בנט. כולם טיפסו על עץ גבוה, ולא יכולים לרדת ממנו. פשוט מה? טיפסו על עץ גבוה, כל העולם טיפס על עץ גבוה. לכן התחלתי, פתחתי ואמרתי. זהו מצעד העיוולת הגדול בהיסטוריה. עכשיו, זה לא שאני ראיתי פתאום איזה חזון שמימי. אומרים את זה עשרות אלפי חוקרי המגפות הבכירים ביותר בעולם, בכל העולם. ועדיין נראה שאף ראש ארגון בריאות לא תומך בדברים שאתה אומר. יש מדינות בודדות שפועלות בצורה הזאת, בין אם באופן ישיר ובין אם באופן עקיף. שוודיה למשל, היא לא נמצאה את המודל הזה. פשוט החוקה שלה לא מאפשרת לכלוא בני אדם בבתים. אותו דבר יפן, אגב. יפן, זה סיפור מעניין. כשנכבשה לידי אמריקאים במלחמת העולם השנייה, אז גנרל מקארתור כפה עליהם חוקה שהיא סופר חירותית וליברלית. אתה לא יכול לעשות סגר ביפן. אתה יודע כמה אנשים נפטרו ביפן עד היום? המדינה הזקנה ביותר ואולי הצפופה ביותר בעולם, 125 מיליון בני אדם. כמה אנשים נפטרו מקורונה? מתו מקורונה ביפן? 2,000. פחות מאשר בישראל. אוקיי? בלי שום סגר, אפילו לא עשו כלום. כלום. יש עוד סיבות לכך. כנראה שבמזרח החיסון הטבעי חזק יותר, אבל בשורה התחתונה אתה רואה בצורה קונסיסטנטית שכל המדינות שלא עשו סגרים, נפגעו הרבה פחות ממדינות שכן עשו סגרים. התחלתי לתת לך את הדוגמאות, יש עוד רבות. העובדה שה... משפט לסיום. העובדה שמדינות העולם, ובעיקר מדינת ישראל, לא מסוגלות לרדת מן העץ,
היא בדיוק הסיפור של בגדי המלך החדשים. כולם רואים שהוא עירום, אף אחד לא מעז להגיד, הנה רואים לך את הטוסיק. זה לא עובד. תקשיבו לילדים האלה, לילד הקטן שצועק המלך הוא עירום. הילד הקטן בסיפור שלנו, אלו אותם מומחי היגיון בריא שאני אימצתי את הגישה שלהם. אז אם אתה מדבר על הליכה של, של, של שער אוכלוסייה הזה, והאוכלוסייה בסיכון צריכה להיות סגורה יותר. הרי אתה בעצמך נכלל בקבוצת סיכון, הרי עברת, נתת השתלת כליה, ואתה מוכן לזה שגם אתה הולך עכשיו להיות מבודד ומאוכלס ו, וכל זה? אני מפחד מהחיסון הרבה יותר. וזה בדיוק העניין. זכותי כאזרח. להחליט, האם אני רוצה לקחת את החיסון הזה או לא רוצה לקחת את החיסון הזה. אני בן 58, לפני חודשיים עברתי ניתוח של למעלה מחמש שעות, תרמתי כליה. ויכול להיות שאני כבר על הגבול של אוכלוסיית סיכון בצורה כזו או אחרת. אין לי שום כוונה לקחת את החיסון הזה. כי החיסון הזה הוא המשך של אותו מצעד איוולת. כל מי שעיניו בראשו, מה זאת אומרת? כך מנצחים בדרך כלל מגפות, מתחסנים, ואז אני יכול להבטיח שהאוכלוסייה מחוסנת, מאשר לקחת את האימור שאולי הם מחוסנים בהנחה סטטיסטית כזו או אחרת. תראה, אני לא מתנגד לחיסונים. חיסונים קידמו את האנושות, קידמו את הרפואה, ואין לכך מחלוקת למעט שוליים באמת מאוד קיצוניים שסובבים אחרת. החיסון הספציפי הזה, שפותח בלחץ לא נורמלי, לחץ פוליטי, לחץ של כל מיני אג'נדות שאני לא בטוח שאני עצמי מבין אותם עד הסוף, אבל ברור שלא חשבון רפואי בלבד עמד כאן, אוקיי? אני אומר את הדברים בזהירות רבה. כל מי שעיניו בראשו, 50% עכשיו עשו סקר בשיבא, בתל השומר, בית החולים הגדול ביותר בארץ, 50% מהצוות הרפואי לא מתכוון להתחסן. מהצוות הרפואי, 25% מהרופאים בארץ אומרים שהם לא ימליצו לה מטופלים שלהם לקבל את החיסון. זאת אומרת שאנשי המקצוע מבינים שיש פה משהו מסריח. עכשיו, מה זה המסריח הזה? הזמן, קודם כל הזמן שלקח לפתח את זה, לפתח חיסון לוקח 10 שנים. החיסון הכי מהיר שלקח נגד חצבת לקח 4 שנים. דילגו כאן על חלקים גדולים מאוד מיסודות הבטיחות שחייבים להיכלל בתוך פיתוח של חיסונים שכאלו. מה גם שמדובר כאן באיזשהו קונצפט חיסוני חדש שלא נוסע מעולם, ולך תדע מה היו תופעות הלוואי ארוכות הטווח של הדבר הזה. וכשאני שוקל את מידת המסוכנות מהקורונה שבה אני נמצא, לעומת החשש מהתופעות לוואי שאני לא מוכרות שהחיסון הזה עלול לגרום, אני מעדיף את הקורונה. חד משמעית. שף הגלי, תודה רבה שבאת. תודה לך.